הערב אנו מציינים את ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות איבה. אני עומדת הערב על הבמה הזו בדיוק באותו המקום שעמדתי באותו הטקס כתלמידת בית הספר ניצנים לפני יותר מ-20 שנה. אז כילדה, כשקראתי בהתרגשות את הטקסט על חיילינו הרבים שנהרגו, על אמהות ומשפחות בוכות ועל עוד ועוד נפגעי פעולות איבה, האמנתי שזהו זה. לא נדע על עוד מקרים כאלו לעולם. נמשיך לזכור את הנופלים עם אמונה ותקווה שהם הנופלים האחרונים. היום, כ-20 שנים אחרי, אני עומדת כאן שוב על הבמה הזו, כאחות שכולה לאחי האהוב, בוגר בית הספר ניצנים גם כן, ספי יוסף גניס, זכרו לברכה. ספי נרצח באירועי השביעי לאוקטובר, בהגיעו למסיבת הנובה עם חברו הטוב ביותר, גל נבון, זכרו לברכה. זמן קצר לאחר מותם התוודענו כי הם הצילו יחדיו את חייה של בחורה שהסתתרה איתם במיגונית, בעת שקפצו בידיים חשופות על המחבלים. שני חברים, ללא מילים, קיבלו החלטה בעיניים, ובעוז ובגבורה הצילו חיים. אני עומדת הערב על הבמה הזו ביחד עם נינה ביתי, כדי להעביר מסר ברור של קידוש החיים, הבחירה בחיים ואהבת החיים, כפי שהם היו רוצים עבורנו, הנופלים, זכרם לברכה. אני רוצה להעביר מסר של אחדות שלנו, הקהילה, העם, שברמה האישית נוכחתי לראות עשייה חברתית משמעותית כאן בקהילה שלנו, בחודשים האחרונים ובכלל. המדינה שלנו עוברת ימים כואבים וקשים, ואנו חייבים לדבוק באמונה שאנחנו חזקים ונעבור את זה ביחד. אני רוצה הערב להביע את תפילתי הכנה, שכל החטופים היקרים שלנו יחזרו הביתה בשלום ובמהרה. החלמה שלמה ומהירה לכל חיילינו ואזרחינו שנפצעו בחודשים האחרונים, וחזרתם לשלום של כל החיילים היקרים שלנו הביתה. אנחנו השנה, הצטרפנו למעגל השכול הנורא, וכולי תקווה שהמעגל לעולם לא יתרחב עוד. נזכור היום ותמיד את כל הנופלים שבמותם הצילו חיים וציוו לנו את החיים. עם ישראל חי. אני אשמח להזמין את טל סודאי, חברו הטוב של ספי, יוצר, זמר, נגן, לשיר את השיר שהוא כתב לזכרו של ספי.